גיל, מה זה אומר להיות חבר בהתאחדות של יועצי המשכנתאות? שאלה סופר חשובה. אתם באים לבחור יועץ, שאתם הולכים לקחת עורך דין לעסקה, שאתם הולכים לקחת מתווך, כולם הולכים עם טאג, עם זיהוי, עם שם, אתם מבינים עם מי אתם עושים את העסקה. יועץ שהוא חבר התאחדות יועצי המשכנתאות, זה בעצם הגוף שמאגד את כל היועצים שעוברים תהליכים משמעותיים של למידה, של בעצם חשיבה משותפת איך להביא את הלקוח לידי מיצוי הכי טוב למול כל הגופים, הבנקאים, החוץ-בנקאים. היועצים שנמצאים בהתאחדות עוברים לימוד מקיף, עוברים הרבה מאוד סימולציות, הרבה מאוד חשיבה משותפת איך להטיב עם הלקוחות שלהם. נחשפנו לאחרונה להרבה מקרים שבהם לקוחות רומו על ידי יועצים, דבר שעושה שם רע מאוד למקצוע. החסם כניסה מאוד נמוך, ולכן חשוב מאוד שאתה מגיע ליועץ משכנתאות, אתה מבקש תעודה מזהה, כמו שאני מבקש ממך. אתה מבקש לראות שהוא חבר התאחדות יועצי המשכנתאות, אתה מבקש לראות את ההסמכה שיש לו, עשה תואר ראשון, עשה תואר שני, להבין איפה בעצם המקצועיות שלו באה לידי ביטוי. תבדוק באתר התאחדות יועצי המשכנתאות, תסתכל שהבן אדם באמת רשום. תראה שבאמת הפרופיל שלו מתאים לתמונה, לשם, לתעודות שהוא הציג בפניך. שאנחנו 1,300 יועצים רשומים, מתוך 4,000 יועצים שמסתובבים בשוק, אתה יודע שאתה מגיע ליועץ שמקושר לבנקים, שהבנקים עושים אחת לחצי שנה, 3 חודשים, הרבה מאוד סמינרים, הרצאות, השתלמויות והיכרות מעמיקה מאוד עם כל הגורמים הבכירים ביותר בכל בנק. התאחדות יועצי המשכנתאות דואגת שהיועצים יהיו מקושרים לכל שביב של מידע שמגיע, שיכול לעזור בכל עסקה שאתה עושה. להביא בעצם אותך כלקוח למטרה שלשמה אתה הגעת אליי. להיות עם היועץ המקושר ביותר, האמין ביותר והמקצועי ביותר. אם אתם רוצים להגיע ליועץ שהוא גם אמין וגם מקצועי, ויש לו את היכולת להסתכל עליך כלקוח ברמה של ה-360 ולשמור על האמינות שלך כלקוח מולו, אני הוא חלק מהקבוצה הזאת. נעים מאוד, אני גיל לוי, ויש לי ניסיון של 15 שנה בבנק לאומי, יועץ משכנתאות בכיר, מומחה באשראי. אני מזמין אתכם להיכנס לאתר ההתאחדות, להשאיר ולבדוק את הפרטים שלי כיועץ אמין מקצועי, ונוכל לקיים שיחה משותפת שבה אני אבדוק איך אני יכול לחסוך לכם המון כסף במשכנתה והרבה פחות כאב ראש. בהצלחה.